واو סליחה, זה טעות שלי, אני... לא, לא, זה... אני... עזוב. עזבתי. אולי, אולי זה דווקא טוב שזה קרה. כן, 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 כי... אתה יודע, אם אנחנו צריכים להתבלבל ככה, אז אולי גם אדם יתבלבל בגלל כל הבלגן שיש בראש. כן, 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 חתיכת בלבול. כן. אנחנו גם לא ממש תרמנו לזה. לא, אנחנו... טוב, אני... תקשיב רגע, אני חושבת שמה שאני צריכה לעשות זה להיות מפוקסת ולהחזיר לו את הביטחון וככה הוא יחזור עליי. צודקת, זה היה טוב. כן. טוב. בוא נשכח מזה. אוקיי, שכחנו.